הפרויקט דותן כדי לעזור לילדים ושלא יהיו בבית כל היום, ושלא יהיו במחשב כל היום ובטלוויזיה, ושיעשו קצת חיים. הצטרפתי לפרויקט בגלל הכיף, ובגלל הילדים, שזה כיף לעזור להם, ובגלל החברות. הצטרפתי לפרויקט כדי להתנדב ולעזור לילדים וכדי לעשות כיף. הצטרפתי לפרויקט כי חשבתי שזה מאוד מעניין ושאני יכולה לעזור לילדים ולהתנדב וזה מאוד כיף לי. אנחנו 17 בנות בקבוצה, יש לנו 2 מפגשים בשבוע ומאוד כיף במפגשים האלה, ויש לנו מדריכות מדהימות. בפרויקט לומדים דברים חדשים, מתנדבים עם ילדים קטנים ועושים כיף. מה שעושים בפרויקט בעיניי זה לעזור לילדים, להתנדב, לצחוק עם המדריכות המגניבות שלנו. בפרויקט אנחנו מתנדבים אצל ילדים ועושים איתם פעילויות וגם עם המדריכות שלנו המקסימות, ואנחנו מאוד נהנים ומשחקים ועושים כל מיני משחקים ביחד ולומדים איך להיות מדריכים. בחנוכיאדה שהיה בחנוכה היה פעילות עם הילדים, והיה ממש כיף, והילדים נהנו והשתוללו ועשו כיף חיים. בחנוכיאדה היה מלא פעילויות שעזרנו לילדים והם היה להם כיף. ככה היה להם מה לעשות בצהריים והיה מאוד כיף. ובקרנבל גם היה פעילויות שבזוגות היום צריכים להפעיל, והשתנה שאני עכשיו עם יותר ניסיון בילדים, לעזור להם. פעם ראשונה שהדרכנו את הילדים והם עשו פעילויות והיה מאוד כיף, והיה טיפה קשה כי זאת פעם ראשונה, ובקרנבל זאת הייתה פעם שנייה והיה הרבה יותר כיף והרבה יותר קל, למרות שהם קצת לא הקשיבו, אבל עדיין הם ילדים. אני מרגישה בפעולות שהקבוצה עוברת שאני נהנית עם כולם וצוחקת עם כולם. מאוד מגובשת ומאוד כיף איתם, ואנחנו תמיד ביחד ויש בה הרבה כיתות וכולם חברות. בפעולות של הפרויקט אני מרגישה שמחה וכיף לי וטוב לי שאני מרגישה שאני יכולה לעזור למישהו. הקבוצה מבחינה חברתית היא מאוד מצחיקה, היא די מגובשת, היא די חברותית וזהו. אני חושבת שהפרויקט ייתן לי את הכוח להיות סבלנית ולהיות חברותית יותר. אני חושבת שהפרויקט נותן לי הרבה ביטחון ולימוד עם הילדים, ואני יודעת איך להדריך ככה וזה מאוד כיף. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, לראות את עצמו.